ברוכים הבאים לחידון התנ"ך העולמי לנוער. חג עצמאות... חג עצמאות שמח. חג עצמאות שמח. ברוכים הבאים לחידון התנ"ך העולמי, כאן בירושלים. אני כבר מתכונן לקראת חידון התנ"ך, ואתם, ארבעה מכם, יזכו לייצג את ישראל בחידון התנ"ך העולמי, שיתקיים כבכל שנה בחג העצמאות. השלב הראשון, החידון הבית ספרי, מתחיל כבר עכשיו. חמש עשרה נקודות. אני מחכה לכם. בהצלחה.